עמוז אל הכדור, פנימה! 4-3 להפועל תל אביב. טוטו תמוז יוצא לדרך, בסדר. מול הרוש טוטו שם את זה בפנים ומעלה את הפועל תל אביב ל-1-0. האם אדרי לוקח? כן! ובכל זאת בפנים, הריבאונד נכנס? לא, הריבאונד בחוץ, הריבאונד בחוץ. אדרי שהולך הולך, אדרי חסר לו מסך בבית, ויקבל אותו היום. הוא עובד על זה. נכון, והוא יקבל את זה.